ערב טוב חברים, נמסטה, ברוכים הבאים, תודה שהצטרפתם אלינו. המרכז למורשת יהדות הודו והמרכז למורשת יהדות קוצ'ין בנבטים, שמחים מאוד לארח הערב את מר מתנאל לוטנר בנושא של קהילות בני המנשה. אז הדובר שלנו, מר מתנאל לוטנר, מתנאל הוא סטודנט בן 26, גדל ביישוב אלעזר שבגוש עציון, לאחר סיום לימודי התיכון שלו, הוא למד 4 שנים בישיבת הסדר ביותניאל, הוא שרת בצהל בתודעה יהודית, לאחר מכן הוא טס לטיול, שבמסגרתו הוא שעה כחודש בקרב קהילות בני המנשה בהודו ובמיינמר, מיינמר בורמה, והיה לתייר הישראלי הראשון שביקר בקהילה המקורית של בני המנשה בהרי הצ'ין. לאחר חזרתו לישראל, הוא החל בלימודי תואר ראשון במדעי הדתות. מתנאל שומר על הקשר שלו עם בני המנשה עד היום. הוא ארגן ביחד עם כמה חברים שיעורי עברית ויהדות בזום, כמובן, לחברי הקהילה במיינמר. לפני כמה חודשים הוא פרסם סדרת כתבות על בני המנשה, שהתפרסמה באתר של עמותה שמסייעת לבני המנשה. מתנאל ממשיך להתגורר כיום באלעזר, עדיין רווק. מתנאל, בבקשה, הבמה שלך. ממש נרגש על ההזדמנות הזאת, להיות פה להרצות במרכז למורשת יהדות הודו, מרכז למורשת יהודי קוצ'ין. בכלל, מאוד נהניתי בהודו, בעיקר מהקהילות היהודיות שם. יש לי פה, אתם רואים, תלוי שם על הקיר, איזה מזכרת מהקהילה היהודית בקולקטה, שם הייתי בחנוכה לפני שנה. זהו, אבל באמת אחת הקהילות הכי מיוחדות, כל הקהילות בהודו מיוחדות, אחת הקהילות הכי מיוחדות אולי בעולם, זה הבני מנשה, שעליהם אני הולך לדבר היום. אז טוב, מקווה שתהנו מהמצגת. טוב, אז מי הם אותם בני מנשה? נראה עכשיו סרטון קצר, ננסו תוך כדי לנסות להבין מי זה האנשים האלה, ולמה אנחנו הולכים לדבר עליהם היום. Tuni thak November 2019 Loi la pai Srela kona natan jang natan hi matan hi matan is visiting us today and today is 3rd of November 2019 so a group of friends gather here and yeah This program is hosted by Manashe. Yeah. Hi Manashe. Hi Nito. Yes. Hi Manashe. אז צ'יבאי זה איך שאומרים בשפה שלהם שלום, בקוקית. אז בעצם אנחנו מדברים פה על קהילה מאוד מאוד מיוחדת, קהילה שהייתה מנותקת משאר יהודי העולם במשך אלפי שנים. פיתחו מנהגים מיוחדים משלהם, פיתחו דרך תרבותית משלהם. והיום, כמו שאנחנו נראה בסוף, כמו שאנחנו רואים פה, הם קשורים למדינה, וחלקם כבר נמצאים במדינה. אז כמו שאנחנו יכולים לראות, בעצם הם מאוד דומים, במראה מאוד דומים לסינים, או פיליפינים, או משהו כזה. הם נמצאים בהודו במקרה, בואו נגיד ככה. כן, אם אנחנו מכירים את כל ההיסטוריה של הודו, אז הם לא קשורים אליה. הם פשוט נמצאים בערים שעם כל הצמיחה של המדינות המודרניות, מצאו את עצמם או בהודו או במיינמר. אז אם אנחנו מסתכלים קצת על המפה, אנחנו נתחיל קצת להסתכל על היסטוריה ועל גיאוגרפיה של הבני מנשה. אז אנחנו רואים פה מפה של דרום-מזרח אסיה. אנחנו רואים פה את הודו בצד שמאל, בירוק. שימו לב לנקודה במפה, על הגבול בין בורמה, מיינמר לבין הודו. אוקיי? שם מרוכזים הבני מנשה. אם אנחנו מדברים על מרחקים, אז זה פחות או יותר 2,500 קילומטר מדלי. כלומר, זה מאוד רחוק. יכולים להיות אנשים שיגורו בהודו כל החיים שלהם, ואפילו לא יבקרו באזורים האלה, זה כל כך רחוק. בטרמינולוגיה של הודו זה נקרא
North East India, טרמינולוגיה של ישראלים שמטיילים בהודו, זה נקרא שבע החיות. זה פחות או יותר האזור. אם אנחנו מסתכלים על המפה, אנחנו רואים את הגוש הגדול של הרי מלאיה, אנחנו רואים את האזור הזה של הודו, שהוא יחסית מישורי. זה פחות או יותר מסלול הנדודים בקו אווירי מהאזור שלנו לאזור של הבני מנשה. אם אתם מצליחים לראות, זה מפה פיזית, אז בעצם בין המישורים של מיינמר לבין המישורים של הודו, יש שם אזור שהוא קצת יותר מוגבה, הררי, כלומר, זה האזור של הבני מנשה. בני מנשה גרו במקור בערים, אוקיי? באזורים שפחות נגישים. אם אנחנו קצת ננסה להבין מבחינה היסטורית מה הסיפור של הבני מנשה, אז הסיפור שלנו יתחיל בשנת מינוס 720, עם, כמו שכולנו יודעים, יש לנו את ממלכת ישראל בצפון ואת ממלכת יהודה בדרום, ובשנת מינוס 720 מגיע סנחריב מלך אשור, ובעצם מגלה את עשרת השבטים מזרחה. אוקיי? מפה והלך, אנחנו לא בטוחים מה קרה עם הבני מנשה, כל מה שאני אגיד עד עכשיו, מעכשיו הלך, מבוסס על השערות, אבל בכל זאת, הלל אלקין עשה עבודה מאוד יפה, והניסיון לשחזר את הכרונולוגיה של הבני מנשה. פחות או יותר בשנה הזאת של מינוס 326, בני מנשה מגיעים לעיר קבול באפגניסטן, פחות או יותר באותה תקופה אלכסנדר מוקדון מגיע לאזור הזה, זה מאוד מסתדר שמגיעים לשם, והם נמצאים באזור הזה של אפגניסטן. בהמשך הם הולכים קצת יותר צפונה, נדודים על דרך המשי, דרך המשי כמובן זה לא נקודה על מפה, אין דרך אחת שנקרא דרך המשי, אלא זה כל מיני אזורים בעצם במרכז אסיה שמחברים אותנו למזרח הרחוק, ושם נמצאים הבני מנשה, באזור העיר חוטן, בסין של היום. בערך בין השנים 500 ל-1500, הם עוברים דרך הרמה הטיבטית, והם יגיעו לנו לאזור, שם אנחנו נפגש אותם בימינו, בערך בשנת 1500, יגיעו להרי מניפור. אוקיי, זה פחות או יותר המסגרת הכללית של הבני מנשה. שוב, שבט שמופיע בתנ"ך, אוקיי? אנחנו יודעים עליו שהוא גולה מארץ ישראל, ואחרי בערך 2000 שנות נדודים, מגיע לאזור של דרום-מזרח אסיה, לאזור שהיום הוא בין הודו לבין מיינמר. אני עכשיו אראה לכם איפה הקהילות האלה ממוקמות במפה. אני אתקדם לפי הסדר שבו אני התקדמתי. נקודה שבה התחלתי, מישהו מכיר, זה אזור שנקרא סיקים, גם כן בצפון מזרח הודו. קח לי משהו כמו שלושה ימים של נסיעות להגיע לעיר צ'ורן שנפור. צ'ורן שנפור זה בעצם המרכז של הבני מנשה. בעצם היה לי חבר שהתארח שם אצל בן אדם מהקהילה, הוא אמר לי, קח את המספר שלו, תדבר איתו, תגיע לשם, תתארח אצלו. עכשיו, פחות או יותר, התקופה של הזמן הייתה בערך שבוע לפני ראש השנה, ומאוד רציתי לבלות את החגים במקום שהוא עם אופי יהודי. קצת שני, כאילו, בתי חב"ד, וזה מרגיש לי באיזשהו מקום שזה פחות או יותר אותו דבר בכל העולם, והבני מנשה זה משהו שהוא ייחודי. אז מאוד עניין אותי להגיע לשם. אז כמו שאמרתי, שלושה ימים נסיעה, והגעתי לעיר צ'ורן שנפור. זה פחות או יותר סוג של עיירה כזאת. אז אני רוצה קצת לדבר על, לפני זה דיברתי על מה היה עם הבני מנשה באופן כללי, אני רוצה לדבר על איך הבני מנשה בצ'ורן שנפור, במניפור, התקרבו ליהדות. אז כמו שאמרנו, היה להם הרבה מאוד שנים של ניתוק, ניתוק מהמסורת היהודית, ניתוק מקהילות אחרות, ונשארה להם איזושהי מסורת כללית מאוד, אנחנו נדבר על זה בהמשך, שהם בעצם שייכים לשבט שנקרא מנשה או מנסה. אבל הם לא ידעו לעשות עם זה יותר מדי, היה מדובר על שבט שאין לו כתב בכלל, אוקיי? כל המסורות עוברות בעל פה, ובשנת 1901 מוקמת הכנסייה הראשונה במניפור, ומתחיל תהליך ארוך, כמו שאנחנו רואים, בשנת 1961 כבר 20% מהאוכלוסייה מתנצרת, ביניהם גם בני מנשה בשנים האלה, הופכים להיות נוצרים.
עכשיו, מה שמאוד מעניין זה שמקבלים ספר, אוקיי? מקבלים ספר שבו מופיע סיפורים על מישהו שקוראים לו מנשה. הם רואים שיש לו כל מיני אחים, הם רואים שהוא ממשפחה של יעקב אבינו. חלקם אומרים, וואלה, לא מעניין אותי. ממשיכים בדרך שלהם, אולי מודעים לזה שהם מצאצאים של שבט מנשה, אבל לא עושים עם זה כלום. בערך אחוז אחד מהאוכלוסייה הזאת עושה אחד ועוד אחד ומגיע למסקנה שהוא רוצה לעלות לארץ ישראל. ואכן בשנת 1974 נשלח מכתב לגולדה מאיר, שאז הייתה ראש ממשלת ישראל, ובה נאמר, אנחנו הצאצאים של בני מנשה, אנחנו רוצים לעלות לארץ. הם לא זוכים למענה, ולכן בערך באותה שנה הם מתחילים פשוט לחזור ליהדות בעצמם, הם מקימים בית כנסת בסיסיפור בשנת 76, אבל זה בתוך עצמם. 1981 הם מתחילים לקבל מענה מהארץ, הרב אביחיל מבקר לראשונה בקהילות של בני מנשה, ובעקבות זה באיזשהו הסדר עם משרד הפנים מתחילה עלייה של בודדים. אנחנו מדברים על כמות מאוד קטנה של בני מנשה שמגיעים לארץ ומייסדים פה את הקהילות הראשונות, אבל הבוסט הגדול קורה בשנת 2005, כשהרב עמר, אז הרב הראשי לישראל, מגיע לשם, שומע את הסיפור הזה ומחליט, הם זרע ישראל, הוא מחליט בעצם לאפשר להם להתגייר ולעלות לארץ, ומאותה שנה עד היום אנחנו מדברים על עלייה של קבוצות, פחות או יותר מאות האנשים שעולים כל שנה, לפעמים יותר, לפעמים פחות, זה כמובן תלוי בהרבה מאוד גורמים, אבל זה שתי הנקודות הציון המשמעותיות שמביאות אותם לעלות לארץ. כאמור, אסכם את זה מההתחלה ועד הסוף, בני מנשה מגיעים לאזור הזה של הרי מניפור, יש להם איזושהי מסורת על זה שהם שבט מנשה, אבל אין להם שום כתב, אין להם שום קשר לעולם החיצון. בעקבות הגעת הנצרות לאזור הזה, הם מתנצרים, וחלקם, שוב, בערך אחוז אחד מהאוכלוסייה של בני מנשה המקורים, מחליטים לחזור ליהדות ולרצות לשוב לארץ, וחלק מהם מצליח לעשות את זה, חלק מהם חי את החלום ועדיין לא עולה לארץ. אני כמובן אדבר על אלה שעדיין שם. אז בכל אופן, אני אחזור לסיפור מקודם, אני מגיע לסיסיפור, זה פחות או יותר מה שאני רואה, זה בתמונה יכולים לראות את יואל, שהוא בעצם אבא של מי שירח אותי. יואל הוא מורה להינדי בבית ספר, הוא לא מדבר אנגלית, אני מישראל מדבר אנגלית, אבל זה לא עוזר לדבר איתו, אז פחות או יותר מדברים תולה אינדי, ומסתפקים בזה. כמו שאתם רואים, כאילו הדבר הראשון שאני שם לב אליו, זה כל העניין הזה של החיבור לארץ, כאילו הרכב שלהם צבוע בכחול לבן, אי אפשר לפספס את זה גם בעיצוב של הבית, בתמונה מצד שמאל אתם יכולים לראות את אביו ואת רורה, שהם אלה שמארחים אותי בבית שלהם, אבי הוא משתמש ברכב הזה פשוט כדי לנסוע להרים, שם הוא מוצא כל מיני מים בג'ונגל שהם יחסית מקורות מים נקיים, ובעונה השכונה הוא פשוט מביא את זה לאנשים שרוצים אספקת מים נקייה, זה העבודה שלו. שניהם מאוד משכילים, בכלל האוכלוסייה של הבני מנשה בסיסיפור הם מאוד משכילים, זה לא אומר שיש להם עבודה, אבל זה אומר שיש להם אחלה אנגלית, אז קל מאוד לתקשר, וככה אני מתארח אצלם בבית, התמונה הזאת צולמה מהסלון, אז תמונה שמאלית, אז שם אני ישן בכל התקופה שאני אצלם, כמובן נותנים לי תחושה טובה, כאילו אני אחרי משהו כמו חודשיים שמסתובב מגסטאוס לגסטאוס בעודו, מדי פעם אנשים מארחים אותי, אבל תמיד הם ירצו משהו בתמורה, תמיד הם ירצו שאני אשב כל הלילה, ואני אספר להם סיפורים, וזה מגניב אותם, אבל פה אני מרגיש שאני בבית, כאילו, פשוט תבוא, תשב, תעשה מה שטוב לך. פעם ראשונה שאני ממש מרגיש שאני נפגש עם אנשים שהם אחים בהודו, ולא רק כתייר. אז זו חוויה מאוד טובה. ויום אחרי זה אנחנו יוצאים לעשות קניות בשוק. צילמתי, תיעדתי את הרגעים האלה, מוזמנים לצפות. אנחנו הולכים לקנות דג לשבת ועוד דברים לשבת,
למרות שעכשיו ראש השנה, שומעים שיר של פסח. לאבותינו ולאנו. צריכים אותנו. הסיטואציה די הזויה, כאילו, באמצע האזור שהוא משהו כמו 1,500 קילומטר מכל בית חב"ד אחר, ייתכן שאין יהודי במרחק של 1,000 קילומטר, כולם מין שבטים כאלה דוברים שפות דומות לסינית, ופתאום שומעים ואיש העמדה ברדיו, והולכים לקנות דג בשבת, אז זה פחות או יותר האווירה שאני פוגש, וכמובן מאוד משמח אותי שככה אני הולך לחגוג את ראש השנה. אחרי אנחנו מגיעים לשוק, כמו שאתם רואים ככה פחות או יותר נראה שוק. אגב, המוכרת פה של הדגים, אז היא גם מהבני מנשה, ובאמת יש שם שפע מאוד גדול של דגים, מאוד רציתי להראות לכם תמונות של אגם לוקטק המפורסם, אטרקציה מספר אחת של מניפור, אבל לא נספיק היום, וככה נראה הדג בסופו של דבר. כמובן אוכלים הכל, אנחנו לא באיזה חברת שפע, אז אנחנו לא זורקים דברים סתם ככה, וככה נראה הדג שדבורה הכינה לשבת. ובצד שמאל אתם יכולים לראות אומנות של הבני מנשה, כן, לכל אחד, כל אחד בבית יהיה מין אומנות כזאת. כמובן בערבים, מה שעושים מ-5-6 בערב, אנחנו מתקבצים בבתים של השכנים, יושבים במשך שעות, מדברים באיזה שפה שאני לא מבין, ומדי פעם אני שואל איזו שאלה, ואומרים לי, זה, כן, זה מארץ, זה משהו שהכנו, שקושר אותנו ליהדות. כולם מאוד מרגישים מחוברים לעניין הזה של היהדות. כי כמו שאמרתי, אני חוזר לנקודה הזאת, מי שלא עניין אותו יהדות או ארץ ישראל, אז זה ה-99% מהאנשים. אחוז אחד זה הבני מנשה שהם בקהילה, או כבר הספיקו לעלות לארץ. אז טוב, אביו אומר לי, תשמע, בא לך לעשות סליחות? אני כזה, וואו, מגניב, כאילו, כבר כמעט נגמר חודש אלול, ולא הייתי פעם אחת בסליחות. אז הוא אומר לי, טוב, מחר ב-4 בבוקר נגיע לבית כנסת, הייתי בטוח שבסדר, כאילו יהיה איזה 10 אנשים זקנים שגם ככה אלה מה לעשות בחיים, אבל ככה באמת נראה בית הכנסת. יכולים לראות גם בצד שמאל את הבית כנסת, שבית שלום נבנה כבר בשנות ה-70 כמו שאמרנו. בצד ימין אנחנו רואים שיש ממש מקווה, כמובן תמונות של המקווה עצמו, אבל הוקם שם ממש מקווה בשנים האחרונות. אנחנו מדברים פחות או יותר על 50 קהילות של בני מנשה רק במניפור. כמובן שלא לכולם יהיה מקווה, זה הקהילה הכי גדולה והכי מרכזית. סידור די מסובך להקים מקווה, מבחינה הלכתית. אבל הם מנסים, כלומר, במקום שיש בו אופציה, הם יתארגנו ויקימו מקווה, במקום שלא, אז הם יחלמו על זה או יחלמו לעלות לארץ. זה נמצא במודעות של אנשים. אנחנו מדברים על ימים של אלול, אז בסופו של דבר כמובן השופר מכחל בתפילות בימים האלה. וזה בית הכנסת שאני רואה ב-4 בבוקר, פוצץ באנשים שפשוט הגיעו לתפילה, וככה כמובן לא בסליחות, אבל בהמשך אחת התפילות, ככה נשמע התפילה בבית הכנסת בצ'ורן שנפור. פחות או יותר זה נשמע כמו בית כנסת בישראל, או איך שחבר שלי אומר לי, יכול להיות בכל בית כנסת אחר בארץ. ואכן ככה זה מזכיר, נגיד תפילות ראש השנה, אז הם פשוט יפתחו את הבני מנשה, באים, פותחים את המחזור, קוראים את כל הזמירות. כמובן שזמירות ששרים אותם יותר ביום יום, אז הם יכירו את המנגינה, הזמירות של פעם בשנה הם לא בהכרח מכירים, אבל זה פחות או יותר ההתנהלות, כשכמובן
בליל שבת, מנהג שמאוד מאוד אהבתי לראות, זה שכולם לוחצים ידיים לכולם, כאילו להראות את האחדות של הקהילה, אחרי זה חזרתי להביאו, הלכנו, התארחנו אצל עוד משפחה, ממש לפני, ממש בסביבות כשהגעתי, הקימו גם גסטאוס בשביל להריח את המטיילים הישראלים במתחם של הבית כנסת, וגם מבחינת שבת, ממש מרגישים את האחדות של הקהילה, כאילו, אין שם השליח שמגיע מישראל, ובכל זאת, הכל שם ממש מתנהל למופת, כאילו, היה חידון נושא פרסים על הלכות, ברמה ממש גבוהה, נתנו איזה 5 דברי תורה, גם ביקשו ממני לומר משהו, אבל כאילו, ממש הרגשתי שהם יכולים להסתדר לבד, פחות או יותר, ופחות או יותר בשלב הזה, א', הרגשתי שאני רוצה גם לתרום מעצמי איכשהו, וב', כאילו מאוד עניין אותי איך בעצם במשך אלפי שנות ניתוק, האנשים האלה המשיכו להיות קשורים ליהדות. כאילו איך המשיך הרעיון היהודי בקהילה הזאת. ופה לא מספיק ראיתי את זה, פשוט כי הם באיזשהו מובן כבר הפכו להיות יהודים אורתודוקסים קלאסיים, כן, זה כמו כל בית כנסת אחר, באותו זמן שמעתי על זה שיש קהילה של בני מנשה במיינמר, מעבר לגבול. עכשיו, הם יותר מנותקים. שאלתי כל מיני אנשים מהקהילה בסיסיפור, ואמרו לי, תשמע, אנחנו יודעים שהם קיימים, אנחנו לא יודעים להגיד עליהם שום דבר. אז שם מאוד סקרן אותי לבוא. חבר שלי גם היה שם, ככה נתן לי פרטים מאוד ראשונים של בחור בשם רועי, שאחראי על ההתנדבות שם, דיברתי איתו. ובסופו של דבר גם לה בלי בהחלטה אחרי ראש השנה לעבור למיינמר, לעבור לקהילה שמה, ובדיוק שם מתחילים הספקות, אולי בעצם עדיף לי להישאר, פתאום אביו לוחץ עליי, אומר לי, תשמע, יהיה לנו את הסוכה הכי יפה בסיפור, יהיה פה 4 המינים, כל מיני דברים שככה קוסמים לי, ואני אומר לעצמי, מה אני עכשיו באמצע החגים, אמצע את עצמי ביום כיפור באיזה מקום שומם, אני אגיע לסוכות, לא יהיה לי 4 המינים, כל מיני דברים שמאוד אלמנטריים, ואני לא יודע אם הם יהיו שם, אבל בכל זאת הסקרנות גוברת עליי, וככה אני מתחיל להתקדם לכיוון הגבול. אז מתקדם לכיוון הגבול, להיירה שנקראת מורה. מורה זה לא רק מקום שבו יש את המעבר גבול, יש שם גם קהילה יהודית, כן, תוכלו לראות מה רמת הכבישים שם באזורים האלה של הודו. יש שם גם קהילה יהודית קטנה, ואני גם מבקר שם. עכשיו, צ'ורנצ'נפור, כמו שאמרנו, זה הסנטר. יש שם מקווה, יש שם הרבה מאוד אנשים, ממש מכירים את התפילות. ככל שמתרחקים מהסנטר, אז פחות ופחות מכירים. ככה זה פחות או יותר נראה במורה, שוב, אנשים מאוד נחמדים שבאים ומערכים אותי ומראים לי את כל הבתי כנסת, כאן אתם רואים את הטוק-טוק המאותר בצבעי הדגל, הבית כנסת שם, אבל כבר מרגישים שזה יותר רחוק מהמרכז, ובהמשך אני חוצה את הגבול בין הודו למיינמר, אנחנו נראות בצד שמאל, עדות לכך שהבריטים שלטו הרבה יותר זמן בהודו, ולכן כיוון הנהיגה שם שונה מאשר מיינמר, ולכן כל אופנוע שעובר את הגשר, צריך לשים לב שהוא התחיל את הנהיגה אולי בצד ימין של הכביש, אבל הוא יצטרך לעבור לצד שמאל של הכביש. וככה זה נראה במיינמר עצמה. והטיול שלי ממשיך. מהעיר מורה, אני הולך לכיוון עיר שנקראת קלאי או קלאו. זה עיר מאוד גדולה במיינמר. קצת קשה לספור, אבל זה אחת מהעשרה ערים הכי גדולות במיינמר. זה לא המקום המקורי של הבני מנשה. במקור הם גרים בערים, אבל הם התאספו שם. ככה מספרים לי שהם רצו להקים קהילה, אז הם התקבצו במקום אחד. בהמשך מתברר לי שהם פשוט הגיעו לשם כי זה עיר שיחסית יש בה פרנסה,
ושם נמצאת הקהילה הכי גדולה של הבני מנשה במיינמר היום. מבחינת יהודים שיש במיינמר, נעשה על זה סקירה קצרה, אז ביאנגון, רנגון, עיר הבירה לשעבר והעיר הכי גדולה, יש קהילה מאוד קטנה של עיראקים במקור שהגיעו לשם, עם הכיבוש הבריטי, נשארו שם וכו'. יש לנו קהילה אחת בקלי, קהילה אחת בתמו, שזה מאוד, זה נמצא משהו כמו 5 קילומטר ממורה, בעצם ככה היא קשורה להודו. מבחינת הבני מנשה של מיינמר, יש לנו את הקהילה בקלי, ועוד קהילה שבהמשך אני אדבר עליה. הבית כנסת שאני מגיע אליו אחרי הנסיעה נראה ככה. כמו שאתם רואים, מבנה מאוד פשוט, עשוי מעץ. בעיקרון, בחצר האחורית שלו גר חיים, שהוא הגבאי, ובבניין הקדמי אתם רואים שיש שתי קומות, קומה העליונה זה הבית כנסת, כנסת שיש בה גם את הסמל הזה של לוחות הברית ודגלי ישראל וכל מיני ציוד שאיכשהו הגיע בדרך לא דרך למיינמר. ובקומה התחתונה שמה בעצם אני ישן, ושמה נמצא חדר הקהילה. אז ישר אנחנו מגיעים, עולים להתפלל בבית כנסת, ובאמת כאילו קצת התרגלתי לכמויות, למסות של סיסיפור, כמו שראינו, צורן צ'נפור, שב-4 בבוקר ככה בית כנסת נמלה, פה בסדר, מצליחים לעשות מניין, אבל לא הרבה מעבר לזה. כמובן שינוי אחר שבולט מאוד זה שאף אחד לא מדבר איתי אנגלית, כאילו יש אולי 3 אנשים שמדברים אנגלית ברמה, קיצור, ברמה של מישהו שלא למד אנגלית, והרבה יותר קשה לתקשר. ונקודה שלישית זה פער מאוד גדול בידע, אם אני חוזר לצורן צ'נפור, חידונים על הלכות, 5 דברי תורה בבית כנסת, פה לא ברור כל כך איך הם יודעים, מדברים על מיינמר, מדינה שהייתה בעבר דיקטטורה צבאית, מדינה שלא בהכרח פתוחה לעולם החיצון, יש שם משהו כמו 10 שנים של אינטרנט, עד לא מזמן לתיירים לא בדיוק יכלו להגיע לאזורים האלה, ואכן גם הקהילה שמה לא כל כך מכירה דברים על היהדות. יש את חיים, הגבאי, שהוא באמת מנהל את הדברים ביד רמה, אבל מעבר לזה, יש חוסר מאוד גדול בידע ובגישה לכל דבר שקשור לעולם החיצון בכלל ולעולם היהודי בפרט. כמה תמונות של ילדי הקהילה, בצד שמאל אנחנו רואים את הבנים של חיים, שבגלל שהוא הגבאי, אז הם גם יודעים הכי הרבה על יהדות, כמובן בצד ימין הם באמצע לשיר איזה שיר בקריוקי, ואחרי התפילה ככה, יום אחרי זה, בחדר שבו ישנתי, שגם היה מעין המתנס, חדר הקהילה של הקהילה, אז מתאספים כל בני הקהילה, וככה נראה פחות או יותר יום בחייהם של בני הקהילה. שימו לב שבעיקר נראה פה אנשים מבוגרים, פשוט כי אלה אנשים שלא עובדים ויכולים לבוא להתאסף בבית הקהילה בצהרי יום. ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עוד אבינו חי, עוד אבינו חי. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל חי. קשה לפספס את החיוכים שלהם, במרחק של קילומטרים, אנשים ממש נעימים, כאילו משדרים של וואו, כאילו אתה אורח הכי חשוב שלנו שהגיע, ואיזה כיף שבאת לפה. ולצד העובדה שאנחנו לא כל כך מצליחים לתקשר, אז פתאום שרים איזה שיר ומגלים שיש לנו המון קשר, פשוט בשפות אחרות מאשר דיבור. ואנחנו יושבים בחדר הזה, ואני מנסה לראות כאילו,
טוב, אם אנחנו כבר כאן, איך אנחנו כן יכולים ללמוד משהו, אז כמובן מאוד מתעניינים בלימוד יהדות. בשנתיים שלוש שלפני שהגעתי, התחילו להגיע לשם מטיילים ישראלים, שככה היו במיינמר, באזורים אולי יותר תיירותיים של מיינמר, והגיעו כבר על הדרך לקלי, לכמה ימים, אבל בדרך כלל זה אנשים שהם לא היו בישיבות, זה אנשים שהם לא דתיים. ואני ככה לוקח את הידע התורני שיש לי, ומתחיל ככה לעבור איתם על כל מיני נושאים. אז אמרתי לעצמי, טוב, יהיה ממש מעניין לעבור על סיפור של רבי עקיבא, כשהוא אומר שמה ישראל עם הרומאים. ככה התחלתי לספר להם. עכשיו, הם מכירים את התפילות, כאילו התפללתי איתם לפני זה, חיים שולט בכל העניין של התפילות. אבל פתאום אני קולט שהם לא מבינים בכלל את המשמעות של שמה ישראל. אז שוב, אם הם היו בסיסיפור, כנראה, בצ'נפור, כנראה היה מישהו שהיה מסביר להם את זה, במורה אולי הם היו שומעים איזה עד רחוק על זה, ופה הם פשוט לא שמעו כלום. וככה זה נראה, רצון מאוד גדול להתחבר ליהדות, כן, הם יבואו, הם יקימו מבנה של בית כנסת, הם, כל שיר שהם ישמעו מישראל, הם ישמעו אותו שוב ושוב בפלאפון שלהם, אבל מבחינת ידע שיש להם, לא הרבה. ואני ככה מתחיל לעבוד איתם גם על זה, וגם על שיעור עברית, ניתן לכם טעימה קלה משיעור עברית שעשיתי בקהילה. לא יודע אם זה כל כך ברור מה ניסיתי לעשות שם, אבל אתם יכולים לראות בלוח, כתבתי להם באותיות, באותיות באנגלית עברית, כאילו, את המילים. אני אעיר משהו. במקור לא היה להם שפה, וכשהמיסיונרים מגיעים לשם, כמו שראינו, מגיעים למניפור ב-1901, מגיעים לאזורים האלה טיפה יותר מאוחר, אז המיסיונרים באים ונותנים להם שפה, הם בעצם לוקחים את האותיות של האנגלית, ומשתמשים באלפאבית הלטיני בשביל שיהיה להם שפה משלהם. אז ככה הם מכירים את זה, חיים, הגבאי, מסתכל על סידורים שנראים ככה. אז לקחתי את העניין הזה ואמרתי איך אני יכול ללמד אותם מילים מאוד בסיסיות, שגם יוכלו לעשות איתם תנועות. לאו דווקא לפי הדקדוק והכל, אבל שיהיה להם קצת טעם מעברית. אם שמתם לב, במהלך הסרטון מאחורה יש שם אין מיטה, אז זו המיטה שישנתי, כמובן עם קהילה, כי זה אזור אדום מבחינת מלאריה, כן, יש עוד אזורים אדומים שהם בקורונה. אז כל לילה, פחות או יותר בשש בערב, כולם הולכים לישון, אני כמובן לא רגיל לשעה הזאת, ממשיך להסתובב עד 21:00, בסופו של דבר הולך לישון, כי לא משנה מה, ב-5:00 יהיה תרנגול ואני יקום, כמו שאתם רואים, אין שום תריסים או משהו כזה. מבחינת נגיד מקלחות, אז באזור הזה עוד לא הגיעו מקלחות, אז כדי להתקלח צריך לצאת החוצה, יש שם דק כזה, פשוט שופכים על עצמך מים, ככה נהוג באזור הזה. מבחינת מה אני אוכל, אז אשתו של חיים, הגבאי, מכינה אחלה אוכל, וככה דואגת לי מהעניין הזה, יצאתי ממש מורווח. וזהו, אני ישן במקום הזה, בימים, אם זה יום רגיל, כמובן יש גם הרבה חגים בתקופה הזאת, אם זה יום רגיל, אז מתאספת הקהילה, אנחנו עושים שיעורי תורה, שיעורי עברית, תפילות, כל העניין הזה. ואז מגיע יום כיפור, עכשיו תת בתשרי, והמנהג היהודי זה ללכת לטבול במקווה, אז חבר'ה של צ'ורן צ'נפור, אין להם שום בעיה ללכת למקווה, אבל מה עושים במיינמר? אין להם בדיוק מקווה במקום הזה. אז סוחרים מין טוקטוק גדול כזה, שמגיע לבית כנסת, כולנו עולים עליו, ומתחילים להתלטל בכבישים שם, ואחרי איזו נסיעה של שעה או משהו כזה, אנחנו מגיעים לנהר שפשוט יורד מהערים, וכולם נכנסים למים.
עכשיו, מה שחזק זה שכמו שאנחנו מכירים בישראל, שבימים שלפני ראש השנה ויום כיפור, אז בדרך כלל הגברים טובלים, אבל פה כולם הולכים לטבול לכבוד החגים. עוד משהו מגניב, לראות את הצבעי פנים שיש גם לילדים וגם לחלק מהאנשים, זה משהו שנקרא תענקה, שזה בעצם סוג של קרם הגנה שהבורמזים המציאו, משהו כמו 2000 שנה לפני שהיה קרם הגנה, אז הבני מנשה של הודו לא יהיה להם את זה, כי הם גרים בהודו, אבל הבני מנשה של מיינמר, כן יהיה להם את העניין הזה של התענקה, אז אנחנו נשים לב בתמונות פה ובתמונות אחרות, זה מעין קרם לבן כזה שיש על הפנים, בעצם מכינים אותו מסוג של עץ שתוכנים אותו, אטרקציה ממש מגניבה. ואז מגיע יום כיפור עצמו, עכשיו יום כיפור עצמו זה חג מאוד קשוח שם, מבחינת החודש, מאוד חם, בבית כנסת הזה מעץ כמובן מה זה מזגן בכלל, ולאף אחד אין כסף למעברר, אין רוח, אין שום דבר, ופשוט חיים פותח את הסידור, ופשוט מקריא את התפילות, נמצאים שם שבע שעות או משהו כזה, ופשוט מקריא מילה במילה, ואנשים כמובן צמים והכל. ולקראת יום כיפור הגיע בן אדם מקהילה אחרת של הבני מנשה. ומציעים לי ככה להצטרף אליו, וללכת לקהילה המקורית של הבני מנשה, שנמצאת בערים. כן, אם אתם זוכרים, אמרנו בהתחלה שהבני מנשה מגיעים לאזור הזה, ומתיישבים בערים, שם הם שומרים על התרבות שלהם, ועם הזמן ותרדות הפרנסה, הם יורדים למישור, לקלי שנמצאת במישור, וככה מציעים לי להצטרף, רואים פה בתמונה את גמליאל, יש לו מכנס תחלת כזה, טיפה גבוה, אז מציעים לי להצטרף אליו, ובעצם להגיע לקהילה המקורית של הבני מנשה. עכשיו, אלף כל אין לי מושג איפה זה, ממש מצליחים להסדיר לי איפה זה במפה, ובית כאילו, שוב, כבר נוח לי, כאילו, יש פה, אני יודע שחיים יודע איך לנהל את התפילות, יודע איך למצוא ארבעת המינים, יודע לבנות סוכה, לא יודע, לא בא לי כאילו באמצע החג להגיע למקום עוד יותר נידח מאיפה שאנחנו נמצאים, אבל אני מבין שזה פחות או יותר הזדמנות של פעם בחיים. המתנדבים הישראלים שכן מגיעים לקלי, נמצאים שם 3-4 ימים, והם ממשיכים הלאה. אני היחיד שנמצא שם כמה שבועות, ולכן אני מבין שיכול להיות שאני הישראלי הראשון, בתייר הראשון אי פעם שהגיע לכפר בערים, וזה ככה מרגש אותי, ואני אומר יאללה, מוכן לענות לאתגר. ובאמת אנחנו יוצאים גם גמליאל, אותו פה, וגם הבחור פה שנקרא אשר, שהוא עובד בתור מהנדס, יצא לו להיות בחול, במלזיה, בכל מיני מקומות כאלה, ויש לו טיפה אנגלית, אז הוא ככה היה מתרגם שלי, וגמליאל יהיה המערך. אז מיד אחרי יום כיפור, מתאספים כל בני הקהילה, כמו שאתם רואים, יחסית כמות יפה, אם אני לא טועה, זה 170 אנשים. שימו לב שיש פה כל מיני גילאים, יש פה את הדור המייסד של הבני מנשה, יש פה את דור האמצע, דמויות כמו אשר ואביגייל, שהם אולי טיפה יותר יודעים אנגלית, יש פה גם את דור הילדים של הבני מנשה, וכולם ככה סביב המבנה של הבית כנסת, שזה באמת המבנה פה. כאשר מאחורינו, כאילו התמונה מצולמת ואיפה שחיים גר, שימו לב לשני בחורים שמחזיקים את הדגל ישראל, הבחור פה הוא שימון, אנחנו נחזור אליו בהמשך, תזכרו את השם הזה. ואכן, בין יום כיפור לסוכות, אנחנו יוצאים לכיוון הערים. אחרי כמה שעות נסיעה, איומה ממש, רק אומרים לי שפעם היה יותר גרוע, ואיזה כיף לך, וזה, ואני אומר, כאילו, למה אנחנו מתקדמים במהירות 20 כמש לשעה? אנחנו מגיעים לעיר בשם תרים. עכשיו, מצ'ורן שנפור לתרים, אני מגיע בתחבורה ציבורית, כן? יש איזו התארגנות כזאת, סומו, איזה מיני אוטובוס כזה. תרים נגמר התחבץ.
כאילו אין, מפה זה או להתקדם ברגל, או על חמור, או להשיג איזה אופנוע, אין דרך להתקדם מפה. צפונה מפה יש את הודו, אבל אין שם מעבר גבול, אז בעצם אין לאף אחד שום סיבה להמשיך מפה צפונה, אבל אנחנו ככה מתארגנים על אופנועים, ואנחנו מגיעים לאיזושהי נקודה בערים, אני עד היום לא ברור לי בדיוק איפה זה היה, זה ככה כל מיני אופציות שונות, זה איפשהו באזור הזה בוודאות, אני רק יודע שנסענו על הכביש צפונה, ובאיזשהו שלב פנינו ימינה, כמו שאתם רואים, הזמן הנסיעה מדבר בפני עצמו, עד כמה איכותי היה הכביש, רוצה לדמיין לעצמי כמה זה היה לוקח לפני שתקנו אותו, עכשיו דיברתי לפני זה על ההיסטוריה של הקהילה של הבני מנשה במניפור, נדבר קצת על ההיסטוריה של הבני מנשה במיינמר. אז כמו שאמרנו, במניפור התחיל תהליך של שבט של בני מנשה, תהליך של התנצרות ואז תהליך של שיבה ליהדות, תהליך מקביל קורה במיינמר, כאשר ב-1974 הכפר תואלמו, שזה הכפר שביקרתי בו, מתנצר. מה זה אומר מתנצר? מגיעים לשם מיסיונרים, שכנעים את כל האנשים שהדת שלהם פעם הייתה שקרית וטיפשית, ומפסיקים את כל המנהגים הישנים. זה קורה בסביבות שנת 1974. כמו שאתם רואים, עוברים די הרבה שנים באמצע, שאני קורא להם תקופת מסע שורשים. שוב, 99% מהאנשים ממשיכים לחיות החיים שלהם בתור נוצרים, אבל אחרי כמה זמן מתגבשת גרעין של אנשים שרוצים לשוב ליהדות, שבעצם תוהים מה זה השם הזה מנשה, קושרים אותו לתנך, וככה שווים ליהדות. בשנת 2008 מוקמת קהילה יהודית בתואלמו, שזו הקהילה הראשונה של בני מנשה במיינמר, כאשר ב-2011 הם כבר מקימים בית כנסת, לפני זה התפילות זה בבית פרטי. שנת 2014, הבית כנסת שראינו לפני זה, בית הכנסת בקלי, שוב, זה אזור שהוא מישורי, אזור שהבני מנשה מגיעים אליו מאוחר, ועל הגרעין של הבני מנשה, המקום שבו הם היו 500 שנה, המקום שבו הם שימרו את המנהגים המקוריים שלהם, נמצא בתואלמו. ככה נראה הדרך עם האופנועים שיצאו מהכפר תואלמו לאסוף אותנו, שיכולים לראות את אשר פה, את גמליאל פה, את דניאל פה, ושאר החבר'ה זה האנשים שבאו לאסוף אותנו באופנועים, אנחנו ככה נוסעים באופנוע, עם התיקים והציוד והכל, וכל איזה חצי שעה מטולטלי עצמות, אבל עוצרים בשביל לצלם את הנוף של ג'ונגלים, נערות ודברים מטורפים. עד לפני 4 שנים פחות או יותר, האזור הזה היה סגור לתיירים, חלק מתהליכים ש... מיינמר נפתחת לעולם החיצון, אפשרי לעבור שם. כמו שאמרתי, גם הכבישים שם עברו שיפוץ, וזו התמונה הראשונה שאני רואה. באמצע הג'ונגל מלא ערים שבעבר היו בהם כל מיני חיות פרא, והיום כמובן צדו את כולם, אבל טבע מטורף לכל הכיוונים. פתאום כל מיני צריפים כאלה שצצים מתוך שום דבר. זה במבט קצת יותר קרוב, ממש התקרה פה פשוט עשויה מאבן, כן? ממש פלטות כאלה של אבן, בעצם האנשים פה, כאילו אין להם שום דבר שמגיע מבחוץ בעיקרון, אז הם פשוט הולכים, לוקחים עצים, לוקחים אבנים, מקימים איזה בית, שותים מים כי יש מעיינות, אז עושים להם איזה מניפולציה וגורמים להם לזרום לכפר ושותים מי מעיינות. כמובן שלא הכל כל כך עתיק, כן? יש להם... פאנלים סולאריים בשביל להתאים את הפלאפון ודברים כאלה, אין כל כך קליטה בכפר, צריך ללכת איזה 15 דקות להגיע לאיזושהי נקודה שיש בה קצת קליטה. כמובן, כמו שראיתם, יש להם אופנועים, כן, הם כן מחוברים לעולם החיצון, אבל תדמיינו, לפני שיש להם אופנועים, הם צריכים עכשיו ללכת במשך 3 שעות להגיע לכפר הקרוב, או לקחת איזה חמור או משהו כזה, שעתיים, וככה פחות או יותר החיים מתנהלים 500 שנה, בלי הפסקה, והם מפנקים אותי ממש, כאילו הם מכינים ממש אוכל בצורה כאילו הכי מסורתית שיש, אבל הם
דואגים להביא לי ארוחת מלאכים, כמובן הכל אצלם נאכל בידיים, אבל הם מאפשרים לי לאכול עם כפיות. עכשיו, זה לא אוכל הודי, כן? זה לא האוכל עם כל התבלינים והמסלות וזה, זה אוכל, שמים בו מלח. אבל כמובן, זה ממש טעים, זה ממש מגוון, כן? כמובן, הכל צמחוני. בסופו של דבר, רק בחגים, ככה, ראיתי אותם מתכנסים כולם ביחד, ואז כשכולם ביחד, אז יכולים לבוא ולשחוט איזה משהו, גם כי... כי הבשר יקר, וגם כי כשאין מקרר, אז הדרך היחידה לא לבזבז אוכל, זה אם מתאספים כולם ביחד, וגם כן יש שם דגים, כמו שאתם רואים, כן יש נערות בדרך, אז אפשר להביא כל מיני דגים, וככה כל הזמן דניאל אומר לי, תשמע, אני מקווה שזה מספיק טוב בשבילך, ועכשיו באותו זמן הוא הולך ומראה לי איך יש לו כוורת על הבית, ואני שואל אותו אם הדבורים לא עוקצות, אז הוא אומר לי, לא, זה סוג מיוחד של דבורים שלא עוקצות. הוא מביא לי בקבוק מלא דבש טהור, ואומר לי, תיקח, וכמובן יש לי חדר פרטי, וכמובן אני יוצא החוצה, ואיזושהי גינת ירק מטורפת, והכל פסטורליה, והכל מושלם. ואז כאילו אני אומר לעצמי, רגע, אז למה בני מנשה בעצם באו ועזבו? אז אשר, שככה מלווה אותי כל הזמן, ונותן לי כל הזמן את ה... את התרגום, מצביע על השדות שנמצאים שם, ובעצם יש שם חקלאות של אורז. עכשיו, בשונה מהמישור, החלקות שם מאוד קטנות, ומספר לי שבעצם אנשים באים ואת כל העבודה הקשה עושים בידיים. לא בדיוק יודע איך מכינים אורז, אבל איך שותלים אורז, אבל גם כן יש שם כל מיני אלמנטים שדורשים הרבה מאוד עמל ועבודה. ואני שואל אותו, אז למה לא הבאתם כל מיני בהמות מסע שאנחנו מכירים מהארץ, מהחקלאות של הערבים פה, כל מיני חמורים או פרות או משהו כזה? אז הוא אומר לי, לא, פרה זה לא מתאים כי זה בער. שואל אותו, למה לא חמור? הוא אומר לי, לא הגיע לפה עדיין חמורים, אז אף אחד לא עשה את זה. ולכן, כל העבודות הקשות עושים ביד, ואנשים מרוויחים הרבה פחות על החקלאות שלהם היום, עם החקלאות המודרנית. אלה אנשים במה להתפרנס, ולכן הם בעצם עוזבים את הכפר הזה שהוא גן עדן בעיניי, לכיוון של ערים. אז בהחלט יש שם את כל היתרונות מלבד יתרון אחד של עבודה, וככה הכפר הזה הופך להיות יותר ויותר שומם. הבית הזה שצילנתי לכם לפני זה עם הפלטות מאבן במקום גג, אז זה בעצם בית נטוש של אנשים שעזבו אותו ואין מי שהשתכן בו, וככה ערים כמו קלי הופכות יותר ויותר גדולות. כמובן שם המזג אוויר פחות כיף, ויש מלאריה ועוד צפיפות ועוד כל מיני דברים פחות כיפים, אבל אין מה לעשות. עכשיו, זה צילום של כל הקהילה, כן? אחרי שאני ככה משתכל בבית, אנחנו מגיעים לבית כנסת. כמו שאתם יכולים לראות, זה כמובן לא המסות של צ'ורן צ'מפור, זה אפילו לא ה-170 ומשהו של קלי. כמה אנשים שרו לגור בכפר הזה. עכשיו אנחנו נכנסים לבית כנסת, וביחד עם דניאל ואשר ועוד כמה, אנחנו רואים שאנחנו בדיוק 10 למניין. עכשיו... מסתבר לי ששניים הגיעו מכפר שנמצא איזה 20 קילומטר משם, פשוט כי הגיע שליח מישראל, והם נורא כאילו, קיצור, אף פעם לא היה להם דבר כזה, אז הם הגיעו במיוחד, והבנתי שבעצם ביום יום אין להם שם עניין, ולכן זו הסיבה שדניאל, שהוא גם הגבאי, עדיף לבוא ביום כיפור לקלי כדי שיהיה לו תפילה במניין, אז פחות או יותר עשה המסע שלוקח יום לכל כיוון. כדי שיוכל להתפלל במניין. עכשיו... מתנאל. כן? מתנאל, תשים לב, יש שם איזשהו משהו מפלסטיק, שעושה, מכניס רעשים לתוך המיקרופון שלך, אז אם אתה יכול לשים לב לזה, ולראות שזה לא מרעיש שם. משהו מפלסטיק? כן, יש איזשהו רחש תמידי של פלסטיק. בסדר גמור.
אז באותו לילה, באים, אנחנו בבית כנסת, פתאום באים ואומרים לי, תשמע, אתה צריך לחזור הביתה, מה קרה? מסתבר שראש הכפר, שהוא גם ראש הכפר של כל הכפרים בסביבה, הגיע במיוחד בשביל לבדוק את הפספורט שלי. מסתבר שגם אף תייר לא היה שם, כלומר, מאז שהמיסיונרים הגיעו וניצרו אותם, שמן הסתם כן תיירים, אף אחד לא היה שם משהו לא מהאזור. כמובן, בשביל בני מנשה זה כאילו, וואו, הגיע מישהו מישראל, זה משהו שמעולם לא היה להם. ובשבילי, כמו שאמרתי, אני ממש נהנה כאילו מהרוגע ומהשקט, אז זה ממש win-win situation. וככה אנחנו ממשיכים, מגיע חג הסוכות. עכשיו, מי שקורא על חג הסוכות בתנך, אז ממש מופיעים תיאורים בספר נחמיה, איך בני ישראל הולכים להרים ומביאים כל מיני עצים בשביל להכין מהם סוכות. ואנחנו באיזשהו שלב התחלנו ליצור סוכות מפלסטיק, אנחנו ככה הולכים לחנות ומסדרים לנו סוכה, אז מסתבר שהבני מנשה נמצאים במקור, ולכן כשצריך לבנות סוכה, אז הם תוקעים עצים, והולכים להר ומביאים כל מיני עצים וענפים, ומהם מקימים את הסוכה. וככה הם עושים גם עם ארבעת המינים, כאילו, אם זה לולב שאפשר למצוא שם, ואם זה אתרוג, שבעצם אנחנו גם יודעים שזה פרי שהגיע מהאזורים האלה באסיה, אז הם ככה הצליחו למצוא משהו. הם הביאו סוג של הדס, אני לא יודע אם הוא קשר עד הסוף, אבל זה ככה היה המקסימום שהיה אפשר למצוא באותו אזור. ובאמת, כאילו, ככה עד התקופה המודרנית, ככה באמת היו עושים את החגים האלה, בסופו של דבר. אנשים היו יוצאים לטבע ומביאים את ארבעת המינים, ובונים לעצמם סוכות, וככה בני מנשה עושים עד היום. עכשיו, מאוד עניין אותי מעבר למה שהם נוהגים היום, שזה כמו שאמרתי, בעצם ניסיון שלהם לחזור ליהדות, מה היה המסורת המקורית של הבני מנשה? עכשיו, בצורן צ'נפור, כמעט אף אחד לא מכיר. מדברים על זה שאמרתי, תהליכים של התנצרות שירו לפני כמה עשרות שנים, יש כמה סרטונים, תיכנסו ליוטיוב, יש כמה סרטונים של כמה זקני עדה שעוד יודעים לדבר קצת על דברים שקרו בעבר, אבל עם האנשים שדיברתי איתם, בני 20, 30, 40, 50, הם לא מכירים, הם פשוט יודעים שפעם היה להם כל מיני מנהגים, אולי כמה דברים השתמרו מזה. אני בראש השנה חוויתי חג שדומה ב-100% לכל חג שקורה במדינת ישראל. אבל הסיפור מאוד שונה במיינמר, כמו שאמרנו, ההתנצרות שם קורית רק 1974, כלומר בן אדם כמו דניאל, שהוא בן 60, מכיר את המסורות הכתומות של בני מנשה, ואכן, יום אחר כך הוא אומר לי, תשמע, בוא אני אראה לך כל מיני דברים מעניינים, ובקופסה הזאת, שאתם רואים בצד ימין, הוא בא, הוא פותח, ומתחילים להוציא כל מיני תזכורות מעבר, יש פה איזה כל מיני נוצות טווס ודברים כאלה, שהם השתמשו בהם בתקופה של לפני הנצרות. אז אני רוצה קצת לדבר על המנהגים המקורים של בני מנשה, אבל שוב, אני אעביר את הנקודה. בני המנשה התנתקו מכל מסורות ישראל, מכל הקהילות האחרות, לפני כמה אלפי שנים. הם שמרו על איזושהי מסורת ייחודית, והיום הם שוב ישרו קו עם האורתודוקסיה המודרנית, כפי שאנחנו מכירים אותה. אותי עניין בעצם לנסות להבין מה במשך כל השנים האלה שמר עליהם בתור זהות נבדלת, מה מתוך כל היהדות שהיה להם אז, מה השתמר, ובעצם נתן להם את הזיקה ואת הדחף לחזור ליהדות ולרצות לעלות לארץ. אז אני אדבר על סט של מנהגים שדניאל אמר לי, כמובן שאשר מתרגם. אני יודע שיש כל מיני רשימות אחרות של מנהגים, של בני מנשה, אזורים אחרים, אני אתאר את זה כפי שראיתי במיינמר. דבר ראשון, כשמחפשים, מישהו מחפש להתחתן, הוא יחפש מישהי שנמצאת מאותו השבט, ואם לא, אז לפחות שתהיה קרובה אליו מצד האימא. כלומר,
אם הם קרובי משפחה מצד האבא, הוא לא ירצה להתחתן איתה, הוא רוצה להתחתן עם, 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 עם מישהי שהיא קרובת משפחה מצד האמא, יכול להיות שזה קשור באמת לנושא של התבוללות, כמו שאנחנו מכירים מהיהדות, בסופו של דבר היהדות עוברת לפי האמא. ראיתם את הכפר הזה בתקופה של לפני הנצרות, כשרוצים להרחיב את הכפר הזה, בעצם לבנות בית חדש, בעצם לברא את הג'ונגל, יש שם ממש תפילה, שהאזור הזה גם כן ייחשב כחלק מנחלת מנשה. בכל בית כזה, כמו שאנחנו רואים פה, בתים מסורתיים עשויים מעץ ואבן, אז יש חדר מיוחד, שרק הכהן יכול להיכנס אליו, לכל חמולה יש בעצם כהן אחד, מתפללים שם, זורקים כל מיני חתיכות של בשר ואורז, יש כל מיני חגים שמקבילים לפסח וסוכות מבחינת הזמן. אני רוצה להראות לכם אחד מהמנהגים הקדומים שלהם, כאשר חזרו מבית הקברות, היו משתמשים בשיטה הזאת כדי להרחיק את תומת המת מהבית. אבא, מי שווי טפן, מי נהנה כתוב? Now you... you do like this. אז זה ומנהגים דומים, זה היה המנהגים שהם שמרו באותה תקופה. עכשיו יש כל מיני מנהגים, חלקם דומים יותר ליהדות, חלקם דברים שאנחנו מכירים אותם אולי גם מדתות אחרות. הדבר שהכי תפס אותי זה הטקסטים. עכשיו תשאלו ובצדק, מה פתאום טקסטים? אנחנו מדברים על אנשים שאין להם שפה במהלך כל ההיסטוריה, עד שהנוצרים מגיעים. אבל בשנת 1974, דניאל רואה שהמנהגים הקדומים מתחילים להישכח, הטקסטים הקדומים מתחילים להישכח. הוא מחליט לקחת מחברת ובעצם לרשום, שוב עם שימוש באותיות לטיניות, את חלק מהמנהגים הקדומים שהיו אז. בעצם פה אנחנו רואים באותיות לטיניות את השפה הקדומה של אנשי האזור, צ'ינטרים. מדברים על כמות האנשים שמדברים את השפה הזאת, זה פחות מאשר תושבי נתניה, כן, ברמת ה-100,000 אנשים שמדברים את השפה הזאת. עכשיו, אני יושב שם, אני מצלם בעצם חמישה טקסטים שהם מאותה תקופה. עכשיו, זה כל מיני טקסטים שהיו אומרים אותם בכל מיני אירועים. החל מאירוע, כמו שדיברנו קודם, כשמרחיבים את נחלת מנשה, אז התפילה שהכהן היה נושא, ועד כל מיני תפילות בזמן מלחמה, בזמן בצורת. ספציפית הטקסט הזה שאנחנו רואים, זה טקסט שאמא הייתה מקריאה לתינוק, כשהוא לא היה מצליח להירדם. עכשיו, בהמשך, בעזרת אשר ועוד אדם הקהילה בשם אליאב, גם היה ניסיון לתרגם את השפה הזאת. זה מאוד קשה, כלומר, זה מין שפת שירה. גם האנשים ששייכים ודוברים את השפה הזאת לא בהכרח הכירו כל מילה, זה כמו, לא יודע, שאנחנו פתאום נקרא איזה מזמור מסובך מספר תהילים. וזה התרגום לאנגלית שהוציאו לי. היה קצת קשה לראות את זה, אז אני קצת אקרא מזה. בהתחלה, בעצם האמא אומרת לילד, אל תדאג, תלך לישון, כמו שאמרתי, זה שיר ערס, ואז בהמשך, אחינו המבוגר מנשה, ברח רחוק, לך לישון ילדי היקר, כן, יש אנשים שמספרים על זה שהבבלים, ואז מדברים על זה שאנחנו נשיר ונרקוד בחזרה בערינו הגדולה, שוב, הזכור הזה של השם מנשה. עכשיו, בטקסטים אחרים שלהם, אנחנו מדברים על עוד כל מיני אירועים מהתנך שנזכרו, כמו חצינו את הים האדום, הקנו מים בסלע, ברחנו, אכינו מנשה, אנחנו נשוב. כנראה, בסופו של דבר, הדברים האלה נשמרים במשך כמה אלפי שנים, עכשיו, מישהו יכול לבוא ולטעון, בסדר, הם באו, פגשו בדרך כל מיני נוצרים, שמעו כל מיני דברים כאלה, הם לא בהכרח משבט מנשה. אני לא חושב שזה נכון, כן, אם אנחנו מסתכלים על המסלול הזה שלהם שראינו קודם, אנחנו מדברים על אזורים שלא היה בהם לא נצרות ולא אסלאם,
הסיכוי הסביר בעיניי, שזה באמת באמת צאצאים של שבט מנשה, שככה שימרו את המסורות האלה מדור לדור. עכשיו, ברגע האמת שהם באמת גילו מהם, אז כמו שאמרתי, 99% הפכו להיות נוצרים, 1% חזרו ליהדות. אגב, גם לגבי ה-99%, אז בטלוויזיה הממשלתית של מניפור, כשהייתי שם, הראו שם את הניסיונות של בבשלת ישראל השלישית, זה היה באותה תקופה להקים ממשלה, בדיוק היו מגעים בין ביבי לגנץ, אז זה הדברים שעניינו אותם, וככה המון אנשים שפגשתי ברחוב, אמרו לי, כן, ברור שאנחנו מבני מנשה, אנחנו חיים כנוצרים, פשוט כי אנחנו, יש לנו פה הכל, אין לנו שום סיבה להגר לארץ אחרת, אבל הם בהחלט מוכרים ויודעים שהם חלק משבט מנשה. ואז הגיע הזמן להיפרד גם מהקהילה הזאת. שוב, אנחנו רואים פה מספרים הרבה יותר קטנים וצנועים, ובאמת זה היה הזמן לחזור לקלי. עכשיו, מעבר לטקסטים הקדומים, ומעבר למנהגים הקדומים שראיתי בתואלמו, אז כשחזרתי לסוף חג הסוכות בקלי, התחלתי לשמוע בלילות כל מיני רעשים מהסביבה, כל מיני אנשים רוקדים וצוחקים. באתי לחיים ואמרתי לו, חיים, מה הסיפור? מה זה הדבר הזה? אז הוא אומר לי, השכנים שלנו שהם נוצרים, אבל הם במקור גם כן משבט מנשה, חוגגים איזשהו חג. אמרתי לו, אפשר להצטרף לזה? הוא אומר לי, לא כדאי, הם שותים אלכוהול, הם לא נחמדים. הוא ראה שאני מוכזב ממש, אז הוא אמר לי, אל תדאג, אנחנו נעשה גם בקהילה, ובאמת מיד אחרי סוכות חגגו חג, שהוא בעצם החג המקורי של בני מנשה. שוב, זה משהו שכבר בעודו, בגלל שהמיסיונרים הגיעו קודם, כבר נשכח, אבל במיינמר, בגלל שזה מקום שהוא הרבה יותר מאוחר מהבחינה הזאת, עדיין יש את החגים המקוריים של הבני מנשה, וככה זה נראה. שאתם רואים, זה מאוד מרגש, כמובן, רק המבוגרים מכירים את זה, הצעירים כמוני מסתובבים עם סמארטפון, מה זה הדבר הזה? ממש מעניין. פייסבוק נכנס לאחרונה מאוד חזק במיינמר, הם מכירים זום ודברים כאלה. והם באים כולם והם מצלמים את זה. עכשיו, יש להם גם כל מיני שירים וכל מיני טקסטים ודברים ממש נכבדים, וכמובן כולם מתאספים ביחד ועושים איזה חגיגה. עכשיו, מגיע הזמן של שמחת תורה. עכשיו, כמו שאמרתי, יום כיפור היה די מבאס בשבילי, אבל שמחת תורה היה פשוט מדהים. א', הבני מנשה מאוד מוזיקליים, יצא לכם לשמוע, יש להם כל מיני להקות ודברים ממש יפים שהם עושים בתחום הזה. ואנחנו מוצאים את הספר תורה שאינו אלא הדפס ממוחשב, כמובן זה לא ספר תורה אמיתי עם אור והכל, אבל זה מה שיש, ועושים איתו סיבובים מסביב לתורה. עכשיו, כמו שראיתם לפני זה, כן, הקהילה כן מכירה את עם ישראל חי וכל מיני שירים כאלה, אז אנחנו שרים, כאן זה בית, כאן זה לב, בשמחת תורה, שרים עם ישראל חי, שרים שוב ושוב ושוב, ובהחלט זכור לי בתור אחד החגים הכי משמעותיים, כי בסופו של דבר, העניין של שמחת תורה זה שהספר תורה עצמו סגור, ולכן כולם שווים ביחס אליו, ופתאום אני רואה שלא משנה כמה מישהו מסוים למד יותר, למד פחות, בסופו של דבר כולם יכולים לבוא ולשמוח בשמחה הזאת של התורה, וזה מה שמאוד אהבתי בחג הזה. עכשיו, אני כן רוצה לסיים בנימה אופטימית מאוד, נגיד שפה הייתי מסיים את ההרצאה, אם זה היה עד לפני חודש, אבל בחודש האחרון קרה דבר מאוד משמח, קבוצה של 250 מהבני מנשה,
עלו לארץ, וככה, ככה זה נראה בטיסה שלהם לארץ. זה רגע מאוד מרגש, 2,700 שנים מתכנסים לתוך כמה שעות של טיסה לארץ. בסופו של דבר, בני הקהילה הזאת, שחלקם ממתינים הרבה מאוד שנים, מקבלים את האישור המיוחל לעלות לארץ, ו-250 מהם כרגע נמצאים בנורדיה, ליד נתניה. זה מאוד חזק בעיניי, כי בסופו של דבר, כמו שראינו, מה שגורם לאנשים שהיו בסביבה נוכרית במשך אלפי שנים, אנשים שלא היה להם שום קשר לקהילה יהודית אחרת, לא להתבולל בעמים, כמו שהאימא אומרת לילד בשיר שקראנו, תמשיך לשיר את השיר שלנו, תמשיך לחלום על איזושהי ארץ רחוקה, אל תתבולל בעמים, זכור ש... אלוהים יקע לנו בסלע ויצאו מים, מה שגורם להם בסופו של דבר זה, זה הסיפור, זה הסיפור שעובר מאמא לבן, ממשיך ועובר מדור לדור, ובהרבה מאוד הקרבה ואומץ ודברים מאוד ראויים לציון בעיניי, בסופו של דבר הם יכולים להגיע לארץ. ואני רוצה לסיים עם תמונות מאוד אופטימיות של... שלושה אנשים שכבר יצא לכם לפגוש ממהלך המצגת, בצד שמאל אביו ודבורה, שאירחו אותי בצורה ממש נפלאה בצ'ורן צ'נפור למשך שבוע, ובצד ימין, אם אמרתי לכם להסתכל על בחור בשם שימון, אז שימון הוא הבן מנשה הראשון במיינמר שעלה לארץ, אי פעם, שלושתם נמצאים כרגע בנורדיה, אם לא היה סגר, יכולתי לצלם לכם גם תמונה של ארבעתנו, אבל בסופו של דבר יש פה בעיניי סגירת מעגל מטורפת של האנשים שראיתי אותם שם, עם כל הנכונות וכל האהבה וכל הרצון להגיע לארץ, בסופו של דבר הם מגיעים לפה. אני אציין שברמה אישית, אז אני כן מעביר שיעור פעם בשבוע, פחות או יותר, לבני מנשה במיינמר, וככה שומר איתם על קשר. יש כל מיני ניסיונות שלנו, של התארגנויות של כמה מטיילים שהיינו במיינמר, לעשות איתם דברים יפים, יש לנו כוונה אחרי הקורונה, אולי את חלקם להביא לארץ, אולי לעשות סמינר שמה, כל מיני יוזמות בשביל לחזק אצלם את רמת היהדות והעברית, ולאפשר להם בעצם לעלות לארץ ולהשלים את הסיפור שמה. ובסופו של דבר אני חושב שכל אחד מה כל אחד מבני מנשה שאני פוגש פה בארץ בעיניי זה פשוט שיעור בצניעות ואמונה, כי כל דבר שם קשה להם בצורה בלתי תוארת. שוב, אם זה יום כיפור אז 7 שעות להיות באיזשהו בית חם ולח ולשמוע תפילה בשפה שלא מבינים, אבל לא יודע, להיות שם ולשיר איתם עם ישראל חי, בעיניי זה שווה את הכל. אז זהו, אני מקווה שבהרצאה הבאה אני כבר אוכל לספר לכם שכולם כאן איתנו בארץ. פחות או יותר מדברים על 7,000 שנשארו שם, בערך 3,000 שיעלו. בהחלט מספרים שמדינת ישראל יכולה לקלוט, ומעבר לשאלה הפרקטית של איפה לשים אותם, באיזה תוכנית לעשות להם, בעיניי זו ברכה גדולה שהבני מנשה פה, כל מי שיצא לו להכיר אותם, ודאי מכיר אותם שהם החיילים הכי טובים, והאנשים הכי טובים, והכי מביאים איתם את הערכים היפים שלהם משם, ומשלבים אותם בסיפור הישראלי. וזהו, מקווה שככה נהנתם, ולמדנו משהו נוסף על בני מנשה. מתנאל, קודם כל תודה.
בהחלט השארת אותנו ונתת לנו הרבה מאוד, גם תמונות ויזואליות וגם ידע, וזה נפלא. יש לך גם הרבה מחמאות, וכמובן ברוכים הבאים לבני מנשה. החברים, אני מזכיר לכולם שהצ'אט פתוח, אם מישהו רוצה עוד לרשום ולשאול שאלות. מתנאל, יש פה כמה שאלות שאני אעבור איתך עליהן. שאלה ראשונה היא, מה המקור לתיאור ההיסטורי הזה? אם אתה יכול לענות. תיאור ההיסטורי של השנים בעצם? כן. יפה. אז יש בעצם ספר של הלל אלקין, שהוא היה ביחד עם הרב אביחיל כבר בהודו. הוא לא הצליח להגיע למיינבר, מהסיבות שכמו שציינתי, המדינה הזאת הייתה סגורה יותר לתיירים בעבר. בעצם הוא ערך את המחקר הכי מקיף בתחום, יש לו ספר, גם נקרא על גדות נהר הסמבטיון. גדת הסמבטיון. כן, ספר נהדר, ממש כיף. והילל נמצא איתנו כאן, אני חושב. הילל כאן איתנו. הילל, אם אתה תרצה לדבר, אנחנו נשמח שגם תגיד דברים. סליחה, תמשיך בבקשה, מתנה. מעולה, כן. הילל יכול להשלים את התמונה ממש לגבי הודו. הוא היה שם כמה וכמה פעמים. ואני סטיתי קצת מהתיאורים שלו, אבל כל הדברים שכתבתי מבוססים על התיאורים שלו, הוא ממש מבצע שהמחקר, כמובן הוא יוכל לספר על זה עוד איך הוא עשה את זה, אבל בגדול הוא מתבסס על מסורות בעל פה של הבני מנשה. אוקיי. Okay. הלל פה מציין גם שהייתה עלייה ממיזורם של בני מנשה כבר בשנת 95. אתה ציינת עלייה ממניפור בשנים מאוחרות יותר, אז הוא מציין שכבר ב-95 הייתה עלייה ממיזורם. יש פה עוד שאלה לגבי מנהגים יהודים עתיקים, אז אתה בהמשך אמנם... לא, כתבתי שמהשנה שהרב אביחיל היה, אז בעצם התחילה עלייה של בודדים. אוקיי. יש פה שאלה של טובה, אם יש טקסים מיוחדים, שאתה זוכר, בנוסף למה שציינת, אם יש עוד משהו, אז בשמחה. מעולה, שאלה נהדרת, אז... בגדול, כמו שראינו, הרבה מאוד מהטקסים שלהם הם סביב החגים. כמו שראינו את הפסטיבל הזה שיוצא בערך בסוכות, אז אני מניח שאם הייתי שם שנה שלמה, יכולתי להראות יותר טקסים. שאר הטקסים קשורים לאיזה שהם אירועים מסוימים, לאירועים של קבורה, לאירועים שכמו שאמרנו, מרחיבים את הכפר, אירועים של טקסים שקשורים למלחמות, אבל זה כבר אין מאז 74. אז זה הכל אפשר לעשות שחזורים, אפשר לבוא לאנשים כמו דניאל ולבוא ולשחזר כמה שיותר טקסים, וזה גם עוד משהו שמאוד חשוב, אם מישהו בא לו לטוס למיינמר לתעד עוד דברים שקורים שם, זה מעולה, ואם זה יקרה עוד 50 שנה, עוד 40 שנה, עוד 10 שנים אפילו, אולי כבר לא נצליח לשחזר. אז עכשיו זה הזמן, יום אחרי okay. הקורונה לטוס למיינמר. יש פה עוד שאלה לגבי השפה, בבורמה אני מניח, בטח מתכוונים לצ'ין, יש פה שאלה לגבי מזוזות, האם היו מזוזות, ושואל פה שאול גם, עבור מי אתה עושה את המחקר, אם אתה עושה את זה כמחקר, ואם אתה תחזור לשם לצורך זה. אז לגבי השפה, האנשים שגרים בקלי מדברים, שנקרא בורמזית, אבל לא במקור, הם פשוט מדברים כי זה, כמו שבארץ כולם מדברים עברית, אז הם גם חייבים ללמוד את השפה, זה לא השפה המקורית. השפה המקורית נקראת רימצ'ין, שייכת לשפות הסינו-טיבטיות, שפות של שבטים באזור. מדברים אותה בערך 100,000 אנשים באזור. זו שפה מאוד איכותית. לגבי מזוזות, שוב, אם אנחנו מדברים על התקופה של היום, כלומר התקופה שיש לה בית כנסת והכל, אז כן, כמובן יש מזוזות. לגבי התקופה שלפני הנצרות, לא ידוע לי על מזוזות. ומה היה השאלה השלישית? הייתה שאלה לגבי, למי אתה עושה את המחקר? ואם אתה מתכוון לחזור לשם? אוקיי. כרגע, לא יודע, אולי בהמשך דוקטורט על... אבל כרגע לא... אוקיי. אני אגיד שגם שבאופן כללי... כן, באופן כללי עולם המחקר די מתעלה מהסיפור של הבני מנשה, זה כבר הלל בעצמו יוכל להעיד, הוא כותב על זה בספר.
אבל אולי נשנה את זה. אני מתכוון לחזור שם בהמשך, ברור, יום אחרי הקורונה, אני שם כבר. תעדכן אותנו רק 200, נצטרף אליך. אני מקווה שהם יבואו לפה, כבר לא נצטרך. הלוואי. האם יש משהו שונה במנהגים בין קהילת המיזורם למניפור? וואי, שאלה נהדרת. מיזורם, מניפור ומיינמר. כאילו, זה השלוש קהילות בעצם. אתה יכול להוסיף אותם, כן. זהו, השמות שלהם שונים. כלומר, השם של הבני מנשה במניפור ייקרא קוקי, והשפה שלהם קוקית. במיזורם, אז מיז'ו. במיינמר יקראו להם טרים או צ'ין או משהו כזה. בסופו של דבר, כן, שפות מאוד דומות, כאילו, אני לא יודע למה מגדירים אותם בצורה שונה, זה כמו שהאנגלית של בריטניה וארצות הברית שונה, אני לא יודע עד כמה זה באמת שפות שונות. וגם שמות זה משהו שיכול להשתנות. אז כן, זה קבוצות אתניות שונות, לא יודע עד כמה. לגבי המנהגים עצמם, זה משהו ששווה לבדוק. שוב, בגלל כל העניין הזה של שהעולם המחקר האקדמי פחות מתעסק עם זה, צריך לעשות את ההשוואה הזאת, צריך שיהיו אנשים שיטוסו לשלושת המקומות, אילל עשה עבודה נפלאה בהודו, צריך מישהו שיטוס לשלושת המקומות וישווה ויוכל לענות תשובה. אני לא יודע לענות. נפלא. חברים, למי ששאל, אז אנחנו בהחלט מפרסמים את ההקלטה של הזום, אנחנו עורכים אותה, ואחרי שמתן בודק אותה, מאשר אותה, אז אנחנו בהחלט נפרסם את זה, אז מי שיוצא יוכל לחזור ולראות את ההרצאה. לגבי הספר של הלל, אני מזכיר, זה נקרא על גדת הסמבטיון, ניתן להשיג את הספר בעברית, באנגלית, מומלץ בחום, וכמובן, סוגיית בני מנשה, סוגיה לא פשוטה, מורכבת, ויש לה הרבה מאוד היבטים, אז אנחנו נמשיך ונעסוק בה גם בהמשך בהרצאה נוספת. אז מתנאל, הרבה תודה. זהו, אז חברים, תודה לכולם, שבת שלום, ונשתמע, נמסתה. ינביר רוסה קרו